אנחנו מחכים לכניסת כבוד שר החינוך עוד מעט. שר החינוך, מר גדעון סער.
כאן בבנייני האומה בירושלים. תודה לקלייזמרים שפתחו את המעמד, מקסים סולניקר ואמיר קובלסקי. ברוכים הבאים לשלב הגמר של החידון הארצי בפרקי אבות לבתי הספר הממלכתיים. החידון הזה הוא פרי עמלם של רבים, אבל יוזמתו של איש אחד, שר החינוך גדעון סער, החליט להחזיר את הכרת היהדות לכל עם ישראל, להעמיק את הזהות היהודית, שנכיר כולנו טוב יותר את תולדות ארץ ישראל, תולדות מדינת ישראל, את הלשון העברית. שר החינוך הכניס מקצוע חדש, תרבות ישראל ומורשתו. שימו נא לב, נכון שהשינון חשוב, אבל המטרה העליונה היא הכרת הערכים. לשמוע את חוכמת החיים, את העצות הטובות של יהודים שחיו כאן לפני 2,000 שנה, של האבות, ספר החוכמה ששמו מסכת אבות. במסכת הזאת אנו מתוודעים גם לעוד צירופים עבריים, עוד רמת לשון. אנחנו מתכבדים להזמין את כבוד שר החינוך, מר גדעון סער. צהריים טובים לכולם, מכובדיי מנהלי המחוזות במשרד החינוך, אנשי החינוך, מנהלים ומורים, מורות, ובעיקר תלמידות ותלמידים. אני חייב להגיד שאני די מתרגש כאן היום. אפילו סיפרתי בבוקר לכל מי שנפגשתי איתו לאן אני הולך, באמת מתוך התרגשות גדולה על המהלך הזה, שהוא שיא של המהלך שעליו דיבר שלום, והוא מורשת ישראל ותרבותו. בעצם היום ילמדים משכבת כיתה ה' במשך 4 שנים, שעתיים במערכת הממלכתית, והם בעצם יסודות הזהות שלנו בנושא היהודי ובנושא הציוני. אני לא חושב שהגענו לקצה, יש לנו עוד הרבה מה לעשות, אבל שמנו על סדר היום של מערכת החינוך בעוצמה רבה את נושא הזהות היהודית הציונית כדבר שחייבת לתת לבוגריה. ובתוך המהלך הזה של תרבות ומורשת ישראל, יושב ראש ועדת המקצוע שנמצא כאן, פרופסור ישלו, וגם ציפי קוריצקי, שאני רוצה להודות לה על כל מה שהיא עושה בהקשר הזה, יודעים שיש יותר מפינה חמה בלב לפרקי אבות שנלמדים היום על ידי תלמידי כיתות ח' במערכת הממלכתית. המטרה הגדולה של המהלך, לחבר את בני הנוער לשורשים שלנו ולהילחם בבורות שיש בחברה הישראלית, חלילה לא רק בקרב בני הנוער אלא גם בקרב הוריהם, בכל הנושא היהודי. והיום הזה מסמל את העמקה של המהלך הזה. קדמו לו חידונים בבתי ספר, חידונים מחוזיים, והיום אנחנו, לכאן הגיעו המצטיינים, 14 במספר. אני מברך אתכם, אני חושב ש... ובטוח שהייתה לכם זכות גדולה וגם ענה גדולה ללמוד את פרקי אבות, וקיבלתם המון, אני בטוח. ב-4 ביוני אנחנו נקיים את החידון הארצי של הממלכתי דתי, שגם הוא מפעל שהתחלנו בקדנציה הנוכחית, ואנחנו נעשה אותו בפעם השנייה. היום אנחנו קיימים בפעם הראשונה את המהלך הזה במערכת הממלכתית. ואתם, התלמידות והתלמידים שהגיעו למעמד הגמר, צללתם בים הזה של החוכמה של פרקי אבות. זה אוקיינוס של חוכמה, של מוסר, של מידות, של דרך ארץ, של ערכים, ו...
של חברה מתוקנת, כפי ש... או היסודות שצריכים להיות לחברה מתוקנת, כפי שהם קיימים גם בסיסמה של ארצות הקודם. אני משוכנע שאם כולנו, ובוודאי בני הנוער, נלמד יותר פרקי אבות, יהיה לנו חברה יותר טובה, ואם מותר לי ברוח הימים הקשים האלה, גם הרבה פחות אלימה. התקופה היא בוודאי תקופה מתאימה בין פסח לעצרת, לחג השבועות אנחנו קוראים ולומדים פרקי אבות מדי שבת, וכאן אנחנו חוזרים לשורשים שלנו כעם עתיק ומלא חוכמה. והאמירה החשובה שלי היא שהיהדות היא של כולנו, היהדות היא של כל אחד מאיתנו. אין זרם בעמנו שיש לו את המונופול על היהדות. היהדות, כל אחד על פי פרשנותו ואמונתו, היא השורשים של כולנו. וככה ראיתי להתייחס לנושא הזה בתוך המערכת הממלכתית, שלצערי בשנים קודמות לא היה בה את אותו יחס לנושא היהודי וגם לא לנושא הציוני. אני מאחל לכם, המתמודדות ולמתמודדים, הצלחה רבה. ביטלתי, הרי אנחנו כנראה תכף בפתח הבחירות, אז את רוב סדר היום ביטלתי. יש מעט מאוד דברים שלא ביטלתי עליהם, ולא ביטלתי להגיע לכאן, כי קודם כל זאת הנאה הצלופה, ואני מאחל לכם הצלחה. אני בטוח שלמדתם הרבה כדי להגיע למעמד הזה. ובעיקר אני מאחל לכם שתקיימו דבר שלמדתם הרבה ואתם בטח בקיאים בו, את דברי הלל הזקן בפרק א' של פרקי אבות, ותהיו מתלמידיו של אהרון, אוהבי שלום ורודפי שלום, אוהבים את הבריות ומקרבים אותן לתורה. שיהיה בהצלחה לכולכם. תודה לך, כבוד השר. את המקצוע החדש אשר השר הכניס במערכת עיצבה מנהלת המטה לתרבות ישראל, גברת ציפי קוריצקי. היא מובילה, קובעת את הרף ומעלה את הרף. נשמע מגברת ציפי קוריצקי על התהליך המורכב שעכשיו אנחנו עומדים לראות את סיומו. בבקשה, גברת קוריצקי. גדעון סער, מנהלי מחוזות, חבר השופטים הנכבד, צוות המטה לתרבות ישראל, מפקחים, מורים, אורחים, תלמידים יקרים, מכובדיי. מעמד מרגש זה הוא ביטוי להתגשמות של חלום. חלומו של שר החינוך, מר גדעון סער, לקרב את הנוער אל מורשת עמו, אל תרבותו ואל ערכיו. מתוך הבנה כי לא המדרש הוא העיקר, אלא מעשה, ולא רק נאה דורש, אלא גם נאה מקיים, הוסיף שר החינוך מקצוע חדש למערכת החינוך, תרבות ישראל ומורשתו, שמסכת אבות וחידון זה מהווים בו נדבך חשוב. תכני הלימוד של המקצוע מרחיבים בסוגיות ערכיות, אישיות וחברתיות, השאובות מן המורשת היהודית, מן האתוס הציוני ומתורות מוסר של כלל האנושות, תוך אמונה כי הנוער בימינו יעצב את דמות האדם בישראל על ידי חברת מופת, כפי שאמר דוד בן גוריון. מסכת אבות נלמדת זו השנה השנייה בכיתות ח' במסגרת הנושא תיקון היחיד וחברה מתוקנת. בתהליך הלמידה נחשפים התלמידים אל אמרות חוכמה שנכסי צאן ברזל הגותיים ולשוניים העוסקות בענייני מוסר, אתיקה, מידות טובות ודרך ארץ. התלמידים מתמודדים עם שאלות אנושיות הנוגעות לחיי היומיום, יחסים שבין אדם לחברו, מוסר אישי וחברתי, מושגי הצלחה ואושר, מטרת החיים הראויה, החברה האידיאלית
ועוד. העיסוק הכיתתי בשרשרת המסירה פותח צוהר לדיון בשאלת האחריות האישית והלאומית של הנוער אל מורשת הדורות. אנו מאמינים כי חשיפה לסוגיות אלה במערכת החינוך תחזק בקרב התלמידים מודעות להתנהגות ראויה ומכבדת ותטפח את ההבנה שכבנים לעם ולתרבות היהודית מחויבים אנו לכבוד ונאמנות אל המורשת העתיקה תוך התאמתה וחידושה לאורחות חיינו במאה ה-21. חידון פרקי אבות משתלב בתהליך הלמידה ומוסיף את מימד הבקיאות ללמידה משמעותית המעצבת תפיסת עולם. שלב הגמר של החידון הוא אירוע סי בתהליך זה. תלמידים יקרים, אתם הזוכים. נבחרתם מתוך כ-500,000 תלמידים הלומדים ב-370 חטיבות ביניים ברחבי הארץ. עברתם בהצלחה תהליך מיון קפדני בו צעדתם בבטחה משלב לשלב. הצלחתם את המבדקים הבית ספריים והומלצתם על ידי הנהלות בתי הספר לייצגם בחידון המחוזי המקוון אשר הקיף את כל המשניות בפרקים א' עד ג'. גם במבדק זה הוכחתם ידע איתן והייתם כמעיין מתגבר וכבורסות שאינו מאבד טיפה. אני מבקשת להביע את מלוא הערכתי לכולכם על דבקותכם במשימה, על שקדנותכם ועל ההוכחה שהוכחתם כי קשה זאת אומרת אפשרי, כדברי זאב ז'בוטינסקי. אני מקווה שהעיסוק הפורה בלימוד המשניות יישמר בזיכרונכם ובמעשיכם ויתרום לחברה ראויה שטוב לחיות בה. אסיים בתודה. תודה מיוחדת לשר החינוך מר גדעון סער על ההחלטה האמיצה, על הנחישות להעניק ללימודי תרבות ישראל מקום של כבוד בחינוך בוגר מערכת החינוך הממלכתית. למנהלת הכללית הגברת דלית שטאובר על הגיבוי והאמון. למנהלי המחוזות, רפרנטים, מדריכים וצוותים חינוכיים בבתי הספר על תרומתכם המשמעותי לתהליך ההטמעה של המקצוע. תודות לכל העוסקים במלאכה המאומצת של הפקת החידון, ובראש ובראשונה לגברת שרה שי, העושה לילות כימים להצלחתו. תלמידים יקרים, עלו והצליחו. תודה לך, גברת קוריצקי. אין תחרות בלי שופטים, שמותיהם יופיעו מיד על המסך. הנה הם אצל שולחן השופטים. היושב ראש הוא יושב ראש ועדת המקצוע תרבות ישראל ומורשתו, הפרופסור בנימין איש שלום. הפרופסור אביגדור שנען מן האוניברסיטה העברית הגיש לעם ישראל מהדורה עשירה, חווייתית ומחכימה של מסכת אבות. הדוקטור מיכל מושקת ברקן מן ההיברו יוניון קולג'. הגברת רותי זוסמן מן המטה לתרבות ישראל מלווה את התהליך גם כיועצת הפדגוגית. ומר יואב שלוסברג, מנכ"ל חברת החידון והחוויה, שהיה חתן התנ"ך העולמי לנוער, הוא בוודאי מרגיש איך הולמים ליבותיכם עכשיו. 14 המתמודדים כבר צברו נקודות בטרם עלו לבימה, בשלב המוקדם מכתב שנערך הבוקר. אפשר היה לצבור בו עד 48 נקודות. לא נכריז על המאזן עכשיו, כדי שכולם ירגישו נינוחים. לפי סדר הישיבה, בשורה הקדמית, מן הקהל אל מרכז הבימה, אורי אלישע, מבית הספר העירוני המסורתי בירושלים. רייצ'ל בוחבוט, מבית הספר השש שנתי אורט טבריה, מחוז הצפון. תמר ג'ינלי, ממקיף ד' באשדוד, מחוז הדרום. אסתי דיסקי, חטיבת הביניים רשיש, פתח תקווה, מחוז המרכז. אריאל רוזליו, מתיכון בית אליעזר חדרה, מחוז חיפה. חופית פדידה, בית הספר החקלאי נחלת יהודה, ראשון לציון, מחוז ההתיישבות. עדן דוד, עירוני מקיף רמות, בת ים, מחוז תל אביב. בשורה העליונה,
מן הקהל אל אמצא הבימה, אבי בשי, חטיבת הביניים בית אריה, מחוז ירושלים. יאיר טיקוצקי, הרב תחומי שחקים מן האריה, מחוז הצפון. תומר שילדר, תלמיד מקיף עירוני א', אשקלון, מחוז הדרום. עידו סרוסי, מקיף ג' ועמית עמל, חטיבת הביניים אחרון הבילויים, ראשון לציון, מחוז המרכז. ליעד גרסטמן, חטיבת הביניים גפנה, קריית ביאליק, מחוז חיפה. טל שחורי, קריית החינוך בן גוריון, רופין, מחוז ההתיישבות. ונוי כיסלניק, מקיף על שם אפרים קציר בחולון, מחוז תל אביב. 14 המופלאים, בשלב הזה כל אחד נשמע שאלה של שלושה סעיפים. תשובה נכונה על שני הסעיפים הראשונים תזכה ב-5 נקודות ועוד 5. בסעיף השלישי אפשר לקבל 2 נקודות, סך הכל אפשר לצבור 12 נקודות. לפני כל שני מתמודדים נצפה בסרטון שיכניס אותנו לעניין, לוויכוח, לעצה של חכמנו במסכת אבות. אתם מקבלים את השאלות בכתב לפני שהקהל שומע אותם מפינו, על מנת שתוכלו להיערך לתשובה בעוד מועד. הנה הסרטון הראשון. המורה, איפה אתם? זאת שיר. הדיירים הגיעו? המשפט כבר התחיל? מה? איזה משפט? בית הדין מתכנס היום. את מחכה פה כבר הרבה זמן. לא, אני הלכתי לאיבוד בטיול. אם הלכת לטייל, אז בוודאי רבי יהודה הנשיא טרם הגיע. הנשיא זה שמעון פרס. תגיד, אני יכולה לך שיחה? נראה לי אין לי מספיק סוללה. סוללה? אוי ואבוי, הרומאים בנו סוללה. צריך ללכת להזהיר את כולם. וואלה, אתה גנוב על כל הראש. גנוב? אז גם מה פה בעניין של גניבה? לי גנבו את הכבשה. רגע, רבי יהודה הנשיא, המדריך אמר עליו משהו. נשיא הסנהדרין? עורך המשנה משהו? אתה מאיפה באת? מי אתה? אני מלאכי, מפה, מבית שערים. אני חבר של הבן של רבי יהודה הנשיא. ומי את? אני שיר, מירושלים. ירושלים, כמה אני מחכה כבר לעלות לרגל. באמת כואבת לי הרגל, מרוב הליכה בטיול הזה. אז מה את אומרת? שניכנס, אני בטוח שהדיינים כבר הגיעו. אני בטוח שבית המשפט של רבי יהודה הנשיא יוציא את הצדק לאור. עכשיו ראינו את הסרטון, אנחנו ניגשים על פיו אל שני הנשאלים הראשונים בענייני השופטים שלנו. אורי אלישע מן העירוני המסורתי ירושלים, אמור לנו בבקשה מה ההמלצה הכללית לדיינים, ההמלצה שנתנו אנשי כנסת הגדולה. אנחנו מבקשים שלושה סעיפים. ראשית, צטט את הדברים, שנית, הסבר, ולבסוף, מהי כנסת גדולה, הכנסת הגדולה. יש לי הרגשה שהתכוננת, שופטנו, רבותיי. שתי נקודות. 12 נקודות. רייצ'ל בוכבוט מבית הספר אורט השש שנתית טבריה, גם לך שאלה בעניין סדרי המשפט. אמרי לנו בטובך מה ההמלצה לדיינים בנוגע לחקירת העדים. שוב אנחנו מבקשים ראשית רייצ'ל הציטוט, אחר כך ההסבר. שאלת ההמשך תהיה, מי הממליץ, כלומר, מי החכם שנתן את העצה? זה ציטוט. הווי מרבה לחקור בחקירת עדים או לחקור עדים. וכאילו צריך לחקור אותם עד שמגיעים לדין שהוא צודק ונקי, ושהוא קובע את ה... שהוא יקבע גזר, כשהשופט יקבע גזר דין נכון, זה הכל.
זוכרת מי המליץ את ההצעה הזאת? הווה מרבה לחקור את העדים? לא. שבע נקודות. תודה. שמעון בן שטח אמר כך, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך, שמה מתוכם ילמדו לשקר. והכוונה שהשופט צריך להיזהר בחקירתו, הוא עלול לגרום לבעלי הדין לשקר מתוך שהם שמעו בתוך דבריו איזה רעיון שיקח אותם לכיוון השקר. מיד נראה סרטון שני, אחריו נשאל את תמר ג'ינלי מאשדוד, את אסתי דיסקי מפתח תקווה. על כל הסרטונים אנחנו מבקשים להודות לאתי אלבוי לחבר את התרחישים, לאופיר שטיינבאום על הצילומים. הנה הסרטון השני. אני לא מאמין שהדיינים לא הגיעו לעבוד. הרי ידוע שחשוב מאוד לעבוד, ולא רק ללמוד תורה. ואני לא מבינה למה הדבר הזה לא עובד. דור שלישי גם כן. מה זה? דור שלישי. אבל מי דור שלישי? לא תנאים? סבי היה תנא, אבי היה תנא, ואף אני אהיה תנא. מה, זאת תהיה העבודה שלך? לא, עבוד במשהו חשוב. הרי ידוע שעל שלושה דברים העולם עומד. מה? אני אגיד לך. על שלושה דברים העולם עומד. על הפייסבוק, על הטוויטר ועל הסמארטפון. פייסבוק? טוויטר? אינני מכיר את התנאים הללו. די, מלאכינו. לא, אתה לא רציני. מה, אין לכם אינטרנט? מה, איך אתם עובדים ומתקשרים בלי אינטרנט? ואנחנו עובדים קשה. העבודה היא ערך מאוד חשוב אצלנו. הו, מלאכי! הנה מצאתיך. חושנה, זקוקים אנו לעזרתך. או, את בוודאי אחותו. אם כך, בואי עמנו. עבודה רבה לפנינו. לא, לא, אני מ-2012, אני מחפשת את הכיתה שלי. לא חשוב. בואו שניכם עמדי. אנו צריכים לתפוס את הגנבים. קדימה. תמר ג'ינלי, מקיף ד' אשדוד, אמר כאן מלאכי בסרטון, חשוב לעבוד ולא רק ללמוד תורה. אנחנו שואלים, מה נאמר על תורה שאין עמה מלאכה? שלושת הסעיפים שרשומים לפנייך נשמיע בקול, א' המובאה, שתצטטי, ב' ההסבר, ובסוף מי אמר בבקשה. אז הציטוט, כל תורה שאין עמה מלאכה, סופה פתלה וגוררת עוון. ההסבר הוא שתורה זה לימוד והשכלה רחבה, הכרת יסודות היהדות, הערכים שלה והאמונה שלה. מלאכה זה עבודה שמפרנסת את בעליה בכבוד, והפירוש הוא שלצד הלימוד צריך לעסוק גם במלאכה שתפרנס את בעליה, אחרת יכולה לקרות לתוצאה הפוכה, ומי שלא עובד הוא מתדרדר למעשים נלוזים כדי להתפרנס. ומי אמר את כל זה לפנייך? רבן גמליאל, בנו של רבי יהודה הנשיא. נשמעת ממש כמוהו. אסתי דיסקין, חטיבת הביניים רשיש, פתח תקווה. מה ההמלצה הקושרת בין קמח לבין תורה? הובאה, הסבר, מי הממליץ? הציטוט הוא, אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה, אם אין תורה אין קמח, אם אין קמח אין תורה. ההסבר הוא שהחלק הראשון של המשנה אומר שתורה ודרך ארץ הם שני גורמים שתלויים בזה בזה ובלעדיהם לא יכול האדם להתקיים. החלק השני מקביל לאמרה ידועה שאומרת שהצבא צועד על קיבתו. החכם מסביר שכאשר אדם עסוק בחיפוש תמידי אחר אוכל הוא אינו פנוי ללמידה, וכאשר הוא לומד ולא מפרנס את עצמו, לא מביא לעצמו קמח, הוא לא יהיה פרנוי בסופו של דבר ללמידה. מי המליץ? רבי אלעזר בן עזריה. שופטים. 12 נקודות. מיד הסרטון השלישי, מתכוננים להשיב, אביאל רוזליו מחדרה וחופית פדידה. בראשון לציון, הנה הסרטון.
טוב, תקשיבו, אני מבינה שהעבודה היא ערך חשוב, אבל אני חייבת לחפש את הכיתה שלי. תלמידתי הצעירה, משימה הרת גורל בפנינו, לתפוס את הגנבים. בואי עמנו. סליחה, מי אתה? היי, תכירי. זהו מורי ורבי, חנניה. קצת דומה למורה שלי, לשלח. יש לך מורה פרטי? לא, לא המורה שלי, המורה לשלח. האמת שהוא סך הכל די מדליק. מדליק? יש דלקה, אני רץ להביא מים. לא, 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 מלכים, מלכים. אצלנו מדליק זה משהו טוב. אבל הוא גם מורה קפדן כזה, הוא דרש שנעשה דוח סיור של איזה 20 עמודים ובלי להעתיק מהאינטרנט. האמת שהוא לא הסביר טוב בטיול ולא הבנתי כלום. אמרתי לו שזה פשוט לא פייר שנכין דוח סיור כזה ארוך. אז הוא התעצבן עליי וצעק שאני מנסה לארגן מרד. אז נעלבתי ונשארתי מאחור. כך הלכתי לאיבוד. וכל זאת הרע מפני שהתביישת לבקש מהמורה שיסביר את דבריו בשנית? זה פדיחה, מה הכיתה תחשוב עליי? אני מבין אותך. לפעמים אני גם מתבייש לשאול שוב, שלא יחשבו שאנוכי בור מעם הארץ. תראה מה זה. 2000 שנה ויש לנו אותן בעיות. טוב, קדימה. משימה גדולה בפנינו. קדימה, בואו נלך. אביאל אוזליו, תיכון בית אליעזר חדרה. מי התלמיד העדיף? הלומד על מנת ללמד או הלומד על מנת לעשות? מה שכרו? אנחנו מקשיבים מובאה, הסבר. המשנה בפרק ג' שהיא אומרת ככה, רבי ישמעאל בנו אומר, הלומד על מנת ללמד, מספיקין בידו ללמוד וללמד. והלומד על מנת לעשות, מספיקין בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. ההסבר, הלומד על מנת ללמד, הוא אדם הרואה בלימוד מחויבות אישית להעביר את התורה לדורות הבאים, ולכן יש לו סייעת דשמיה שיספיק ללמוד וללמד. אבל אחד שהוא לומד על מנת לעשות, בגלל שביכולתו להשפיע טובה גם על עצמו, שהוא יתחזק בתורה ובמצוות, ובכך הוא יוכל להשפיע בדרך הטובה שלו על האחרים ולהטיב גם להם, שכבר אמר, שכבר נאמר לנו בפרק א', ולא המדרש הוא העיקר אלא המעשה. יפה, הוא כבר אמרת על הסעיף השלישי, שרבי ישמעאל הוא שאמר את הדברים. כן, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה. שופטים. חפיץ פדידה, בית הספר החקלאי נחלת יהודה הראשון לציון. למה נמשל הלומד כשהוא ילד, ולמה נמשל המתחיל את לימודו כשהוא זקן? מובאה, הסבר והתנה. ציטוט, הלומד ילד למה הוא דומה לדיו כתובה על נייר חדש, והלומד זקן למה הוא דומה לדיו כתובה על נייר מחוק. הסבר, לומד ילד קל יותר משום שמוחו ריק ובלי ידיעות. ולומד זקן, מוחו כבר מחוק וקשה ללמדו דברים חדשים. התנה שממליץ המשיר זה אלישע בן אבויה, אחר. 12 נקודות. אני מבקש מהפרוטוקול למחוק את המילה מוחו מחוק. שחקנינו יעלו מיד עוד נושא חברתי חשוב. לאחר הסרטון נשאל את עדן דוד מבת ים ואת אבי בשי מבית אריה. בבקשה. או, או, הגענו למקום. שניכם תתחבו פה ואני אלך לקרוא ליונתן ושמעיה שיבואו לעזור. כבוד המורה, אינני חפץ שיונתן ושמעיה ישבו כאן עמנו. וכי מדוע? הלא חברים אתם. כבר לא. מחלוקת פרצה בינינו ואין לי דבר עמנו. על מה רבתם? בשבוע שעבר, עברתי מולם ברחוב והם לא אמרו לי שלום. אני חיכיתי שהם יאמרו לי שלום, והם חיכו שאני אקדים ואומר להם שלום. אז בגלל שלום, פרצה ביניכם מלחמה. אני דווקא מבינה את מלאכי. לפעמים חברים יכולים לפגוע, מה? לפני כמה זמן שתי חברות פרצו לי בפייסבוק, התחילו לכתוב לכל מיני חברים שלי דברים מעליבים. אחרי זה הייתי צריכה להסביר לכולם שזה בכלל לא אני כתבתי. נראה שהתן הפייסבוק הזה עושה לכם הרבה בעיות. טוב, אחרי זה נתנצלו והשלמנו, אבל אתה יודע, חשוב לחיות בשלום עם כל אדם. אגב, פייסבוק, אני מתה כבר להעלות תמונה שלכם. לא, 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 לא. מה זה? זה מסוכן? זה נושך?
אל תדאגו. אצלנו כולם חיים בשלום גדול עם הטלפונים הניידים שלהם. טוב, נראה שאתם מוכנים. אתם תסתתרו פה במערב, ואני אלך לקרוא ליונתן ושמעיה. בסדר? עדן דוד, מעירוני מקיף רמות בת ים, בעקבות המריבה שהיינו עדים לה בסרטון, בין חברים, שאלתנו, מה הם שלושת העמודים היוצרים חברה מתוקנת לפי רבן שמעון בן גמליאל? מובאה, הסבר, ובסוף נבקש לדעת גם מי היה אותו רבן שמעון בן גמליאל. על שלושה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום, שנאמר אמת ומשפט שלום שבטו בשערכם. הסבר? שלושת העמודים היוצרים חברה מתוקנת הם הדין, מערכת שיפוטית אמיתית, אחידה וצודקת, אמת, אמת במכלול הפעילויות שבין אדם לחברו ולסביבתו, ועל שלום בין הבריות. התלמוד הירושלמי קישר בין שלושתם, נעשה דין, נעשה אמת, נעשה שלום. רבן שמעון בן גמליאל, היה דור חמישי להלל, ונשיא הסנהדרין. אבי בשי, מחטיבת הביניים בית אריה. לאחד התנאים יש מרשם בטוח ליצור שלום בין אדם לחברו. מה המרשם? ציטוט מובאה ומי התנא? הציטוט זה, הווי מקדים לכל אדם בשלום. ההסבר זה, תמיד הראשון שמקדים להגיד שלום לאדם גם מנחה בכך מכיר אותו, בכך מכיר אותו, אוהב אותו, ומי הוא התנא? מי התנא? אני לא יודע. יכול להיות שניתן גם נקודות על הגינות, נראה. התנא הוא רבי מתיא בן חרש, 9 נקודות. יאיר דיקוצקי, מן הרב תחומי, שחקים בנהריה. אני יודע שאתה רוצה לענות, אבל קודם נראה את הסרטון שעוד לך ולתומר שילדר מאשקלון. הנה הסרטון. עכשיו צריך פשוט לשתוק, כמה שפחות לדבר. אנחנו רואים פה מלכודת לגנבים. מה? למה אתה לא מדבר? יותר טוב, עדיף לשתוק, עדיף לשתוק. ככה בטוח פחות קובעים, פחות מרבנים, ובטוח לא מדברים לשון הרע. האמת שלפעמים אומרים דברים ואז מתחרטים עליהם. אמא שלי תמיד אומרת לי, תספרי עד 100 לפני שאת מדברת. לא, אז יש לי רעיון. תעשה תנועות, אני אנחש מה, למה אתה לא מדבר. אתה? לא, מדבר. חנניה, חנניה! חנניה? חנניה... אמר? שאם אתה לא, לא תדבר... שנתיים? שעתיים? כן. הוא לא. מה? הוא לא. יאניש... שדיברת? בשינוך. האמת שזה רעיון לא כל כך רע שאתה לא תדבר כל כך הרבה בשיעורים. אתה כל הזמן מפטפט, אי אפשר להקשיב לשום דבר בשיעור. כל הזמן הוא מדבר. יאיר טיקוצקי, רב תחומי, חכים נהריה, אתה כן תדבר. מה הסייג שממליץ עליו אחד התנאים לאיש החכם? הציטוט, חכמים יזהרו בדבריכם, שמא תחוו חובת גלות ותגלו למקום מים רעים. ושם נמצא השם שמיים מתחלל. ההסבר, החכם מזהיר את החכמים ואומר להם לבחור בקפידה את דבריהם, שהתלמידים הבאים לא יתבלבלו ויקשלו, ואז שם השמיים יתחלל. והתנא שאומר את זה, אבטליון. אתה זוכר עוד המלצה בנושא הזה?
בעיקרון זה מה שאני אומר על החכמים, אבל כן. אני אחזור לשאלה, מהו הסייג עליו ממליץ אחד התנאים לאיש החכם? מהו הסייג? תחשוב על המילה סייג, מאיפה היא מצלצלת. כן, מהמשפט של רבי עקיבא. סייג לחוכמה שתיקה. אז לענות על זה? תענה על זה, כן. אז סייג לחוכמה שתיקה, אז גם כאן הוא המליץ לחשוב לפני שאתה מדבר כדי להגיע לתוצאות גבוהות יותר, ועוד פעם לחשוב בקפידה, וכמו שאמרתי רבי עקיבא אמר את המשפט. 12 נקודות. תומר שילבר, מקיף עירוני א', אשקלון. תנה שגדל כל יום. הציטוט, כל חיי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. רגע, אני צריך להשמיע את השאלה, ככה זה אצלנו. תנה שגדל כל ימיו בין החכמים, ממליץ המלצה חשובה, הקשורה לדיבור. אנחנו שואלים, מה היא? עכשיו אתה נכנס. כל חיי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. רבן שמעון בן גמליאל אמר את זה. העצה הכי טובה שמצא רבן שמעון בן גמליאל לאדם היא שתיקה, שאדם שותק הוא חושב יותר, וכך המעשים שלו שקולים ונכונים יותר. 12 נקודות. זאת הזדמנות רויה לומר מי השחקנים שאנחנו רואים בסרטונים, ענת אשכנזי, חנן אבן חן ואליעזר שמעון. הסרטון הבא יוליך אותנו לשאלות שנציג לידו סרוסי מראשון לציון ולליעד גרסטמן מקריית ביאליק. הנה הדברים על המסך. עכשיו, כשהגנב ירצה לתפוס את הכבשה ולמשוך את החבל ולתפוס אותו. יש מתחבא שם. יכול להיות שזה הגנב? לא, זה יונתן. ההוא שסירב להקדים לי שלום ברחוב! נו, באמת, מלאכי, אמרנו שצריך להקדים שלום לכל אדם. הנה, הזדמנות שלך להתפעס. אז פה מתחבא הפחדן, מוג הלב. אני פחדן? תדע לך שאני ממש כועס עליך. אתה כועס עליי. אני כועס עליך. אתה כועס עליי? אני כועס עליי? חבר'ה, תרגעו. אתם יודעים החכמים בתקופת המשנה היו אומרים? שכעס היא מידה מגונה. נו, מלאכי. נו, מלאכי! יופי. עכשיו בגלל הכעס הם השאירו אותי לבד. כולם דואגים לי בטיול, לא מבינים לאן נעלמתי. מה זה הרעש הזה? זה באמת הגנב. תעצור! תעצור שאני מצלמת! מלאכי! מלאכי, תפסתי את הגנב, צילמתי אותו! נו, מלאכי, זה לא זמן לכעוס! זה אף פעם לא זמן טוב לכעוס! עידו סרוסי, מקיף ג' אמל, ראשון לציון, חטיבת הביניים, אחרון הבילויים. אל תכעס אם נשאל אותך על אחד התנאים המדבר על כבוד החבר ומביע את דעתו גם על מידת הכעס. מה המליץ אותו תנא על ההתנהגות? הציטוט זה אל תהי נוח לכעוס, שאמר אליעזר בן הורקנוס. נסה לא להגיב בכעס לדברי האחר. אהיה מאופק ושלוט על תגובותיך. 12 נקודות, מורשת. ליאת גרסטמן, חטיבת הביניים דפנה ומתרגל. עדיין בסימן אותו כעס, כיצד מומלץ לנהוג כאשר חברך כועס? אז הציטוט זה, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. וההסבר זה, כלומר, כאשר חברך נתון בכעס,
ולהקשיב לך, מה שהיית רוצה שיעשה בזמן שהוא לא נתון של כעס. תן לו קצת זמן, כך סייג. כמו שנאמר במשנה א' בפרק א', עשו סייג לתורה, אותו דבר. כך משהו כמו זמן מסוים קדימה, ובאותו הזמן אז תן לו לחשוב, תן לו לשקול את הצעדים שלו, תן לו לראות מה הוא יעשה, איך הוא יתקדם קדימה. וזה בעצם מה שאומרים כאן, והממליץ זה רבי אליעזר המודעי, אם אני לא יודע. תחשוב שוב על מי הממליץ. עשר נקודות. הממליץ הוא רבי שמעון בן אלעזר, הוא שאמר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. הסרטון האחרון בסיבוב הראשון יוליך אל השאלות המיועדות לטל שחורי מרופין ולנוי קסלניק מחולון. הנה עינינו אל הסרטון. נו, השלמת? כן, את צודקת לגבי מידת הכעס. באמת צריך לתת כבוד לכל אדם. תגידי, את בטוחה שאת משנת 2012? כן. נעלתי? כן, ותראה מה צילמתי. אני לא מבין. הגנב. אני לא מאמין. אני מכיר אותו. אני רץ להביא לקרוא לרבי חנני עכשיו. חכה, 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 קח את זה איתך. ככה תהיה לך עדות. אני אשאר פה לנוח קצת טוב, אני עייפה. ממש עייפה. תודה. היי, שיר, שיר, את כאן? כולם מחפשים אותך. אורן, מה אתה עושה פה? מה, אתה גם חזרת לתקופת המשנה? על מה את מדברת? הייתה פה דרמה גדולה בשעה האחרונה, היה פה איזה גנב שניסה לגנוב עתיקות, ואז מצאו פלאפון עם תמונה שלו בפעולה, הראו את התמונות האלה למנהל של המקום, הוא זיהה את הגנב והזמין משטרה. יודעת על מי הטלפון הזה? זה הטלפון שלי. מעניין. טוב, לא משנה. בואי נלך. חכה, המורה. אני מתנצלת. אני פשוט התביישתי לבקש שתחזור על החומר, כי פחדתי שכולם יחשבו שאני סתם לא מבינה כלום. אז במקום זה הרגעתי מרד נגד התוך סיור. יודעת מה? את צודקת. גם אני מתנצלת שצעקתי עלייך ולא נתתי לך כבוד. לא הקפדן מלמד, אה? טל שחורי מקריית החינוך בן גוריון ורופי. מה לומד התנא מן הפסוק בשמואל א', כי מכבדי אכבד ובוזי יקל לו? אני לא ממש בטוחה, אבל נראה לי יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך, כי מי שמכבד אותי, אז אני אכבד אותו בחזרה, מידה כנגד מידה, ואני לא זוכרת מי אמר. התשובה הנכונה המדויקת יותר היא איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. והאומר הוא שמעון בן זונה, שיש לך נקודות בכל אופן. נוי קיסלניק, את אחרונה, וסתיו גם חביבה, מקיף אפרים קציר, חולון. כיצד ממליצה המשנה לנהוג בכבוד החבר? אתה צריך לשמור על כבודו כאילו היה כבודך. כל מי שבמעמד זה ילד שלך, נהג אליו בכבוד כאילו הוא מורך, וכל מי שהוא המורה שלך, נהג אליו בכבוד כאילו הוא מורה שמיים לא אלוהים. זה הפך להיות נכסי צאן ברזל במערכת החינוך, אם אני לא טועה,
ואני לא זוכרת מי מי. מי שאמר את הדברים האלה היא כבוד חברך, חביב עליך כשלך, הוא רבי אליעזר. אני מבקש לומר דעת כל היושבים פה, שהתפעלנו מאוד מכל החבורה על המדליק של חבר, ותאמין לשמוע אותו. עכשיו מבקש מכם, בבקשה, אתם כולכם תרדו מן הבימה אל מאחורי הקלעים. נזמין אל הבימה את סדנת המוסיקה של התיכון המקיף בנשר. הם ישמיעו לנו קטע מחרוזת מן המחזמר כנר על הגג. לאיגוד המוסיקלי וההפקה הלל שטרית, מנהל הסדנה בתיה עדד. כיוון שזה סוף השלב הראשון, זאת הזדמנות ראויה לומר את התודות. אנחנו מחכים לאנשי נשר שיעלו אל הבימה. תודה לגברת שרה שי, מן המטה לתרבות ישראל על הפקת החידון. היא מובילה את שלבי החידון במקצועיות, במסירות הראויה לכל שבח. תודה לאסתי רוסט, מרכזת המזכירות הפדגוגית על השותפות, לרב צבי שינובר ולצוות ההפקה שלו, וכן לצוות המטה לתרבות ישראל במחוזות השונים, למדריכים, בראשם ליצוקי צ'מי, לדוקטור דני קרן, לתחייה סופר, לויקי ניצן, לחני בנוע, לעדנה בן בסט, למורדי שטיין ולרינת הררי. קהל יקר, מתוך המחזמר כנר על הגג, סדנת המוסיקה של התיכון מקיף בנשר, בבקשה. ריבונו של עולם, הרבה עניים מרודים באת מעולמך. אני יודע, אני יודע, זאת לא בושה כל כך גדולה להיות עני. אבל עניינו, זה גם לא כבוד כל כך גדול, מה? נו, אז מה היה נורא? אילו במקום כל הצרות הגדולות האלה, היה לי גם איזה אוצר, כזה קטן, אה? אילו הייתי עונשי, יבא נחצת, יבא דיבי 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 דיב
תענוג לשמוע ולראות. סדנת המוזיקה של התיכון המקיף בנשר, העיבוד המוסיקלי וההפקה הלל שטרית, ומנהל את הסדנה בתיה עדד. יופי. מבקש את הבימה את העשרה שעולים לשלב הבא. אני מזכיר לכם, 14 המתמודדים צברו נקודות בטרם עלו לבימה. בשלב המוקדם מכתב שנערך הבוקר, יכלו לצבור בו עד 48 נקודות. אנחנו מציגים אותם עכשיו בסדר עולה, לפי מספר הנקודות. כך נכריז. בבקשה, מוטי מוטולה, איש המחשב. אסתי דיסקין, 50. ושלוש נקודות. יאיר קוטקי, 54 נקודות. אביאל רוזליו, 54 נקודות. תומר שינדר, 54 נקודות. חופית פדידה, 56. נויקי סלניק, 57. עידו סרוסי, 57. 58 לתמר ג'ינלי. 59 לאורי אלישע. 60 לאדן דוד. וזה מלוא הנקודות שאפשר היה לצבור עד הלום. אנחנו מזמינים אתכם לבימה, חברים.